אני לפני שנתיים ניהלתי תיכון ברנט וייס אתגרי בבית שמש, תיכון לנוער בסיכון, והקמתי אותו לפני 9 שנים, ואז באחד השנים הגיע אליי בחופש הגדול תלמיד אחד ואמר לי שהוא רוצה לעבור אליי לבית ספר. שאלתי מה קרה, הוא בכיתה י"א, למה אתה רוצה לעבור אליי עכשיו, תמשיך עוד שנה בבית ספר הקודם. הוא אמר לא, אני לומד בממלכתי דתי, לא בקטע של הדת עכשיו, בודקים אותי שם על הסוגיה הדתית, ואני בחרתי לעבור אליך, בית ספר חילוני, לסיים. אמרתי לו, טוב, מצוין, הסתכלתי על ההיסטוריה הלימודית שלו, וראיתי שהוא ניגש בכיתה י' לבגרות בהיסטוריה, מתמטיקה, אנגלית ולשון, יחידה אחת, שהציונים היו מאוד מאוד סבירים, וזימנתי אותו בקיץ להגיע לבחינות, לא לבחינות, למיון, לבדוק את הרמה, איפה אני משלב אותו בעצם, באיזה כיתה. הוא לא הגיע למיון, אמרתי, טוב, הוא עבר את היחידה הראשונה, שנייה, בציונים סבירים. סביר להניח שהוא בסדר. התחילה השנה, ובסך הכל ההתרשמויות לגביו היו מאוד מאוד יפות, ותלמיד מאוד מאוד שקט, צנוע, יושב בסוף הכיתה, לא עושה בעיות, ואני במקרה היה איזשהו חור, החלפתי מורה, נכנסתי ללמד את הכיתה הזאת, ולימדתי מדעי הטכנולוגיה, כיתה אחרת, וגם בהם למדו מדעי הטכנולוגיה, והבאתי איזשהו דף עבודה. וביקשתי מהם שבסוף השיעור יגישו לי את הדף עבודה, אני אבדוק אותו, ואחרי זה אני אחזיר להם. במהלך השיעור ניגשתי אליו, שאלתי אותו מה קורה, הכל בסדר, מה מצוין, אני אגיש לך את הדף, שתוך כדי הוא מניח את היד בצורה כזאת, שאני לא אראה מה הוא עושה. סוף השיעור הגיע, הוא לא הגיש לי את הדף, הלכתי אליו בהפסקה, אמרתי לו מה קורה עם הדף, הוא אמר, מה אתה מחפש אותי, מה דווקא אותי, לאף אחד אתה לא אומר, תוקפנות מטורפת, התנגדות מטורפת. אמרתי לו, אוקיי, קח אוויר, אני רוצה שנדבר בחדר. בשורה התחתונה, אחרי שיחה מאוד מאוד ארוכה, הגענו לזה שהוא מתקשה מאוד לקרוא עברית, והוא הגיע לארץ בגיל, נראה לי, הוא עלה לארץ בגיל 7, ונורא התקשה בקריאה בעברית ובכתיבה, ואתם בטח שואלים איך הוא עשה את הבגרות, אז הוא העתיק את כל הבגרות, הוא העתיק אותה בבית ספר הקודם, הכל, כי הוא קיבל מבחנים מלאים, ביררתי איך הוא עשה את זה, והשאלות שאני שואל כרגע, שאנחנו שואלים כרגע, הם כיצד מצליח תלמיד להגיע לכיתה י"א עם רמה בסיסית של קרוא וכתוב. תחשבו לרגע על האנרגיות המטורפות שהוא משקיע בהסתרה. תחשבו לרגע כמה אנרגיות, כמה אינטליגנציה צריך לצבור ביכולת שלך להסתיר את הקושי שלך. ושאלה נוספת, מדוע התלמידים לא משתפים את המורים במידע הזה? כמה תלמידים בתוך הכיתה חווים את החוויה הקשה הזאת של ההסתרה?